עכשיו השאלה היא כזאת. כשאתה מוכר מוצר, יש הרבה פעמים שאתה צריך, נאלץ להגיד ללקוח דברים שאתה לא רוצה להגיד לו. נכון? לפעמים יש גילוי נאות, שאתה צריך, חייב להגיד, או לפעמים הוא שואל שאלה, אבל אתה חייב לתת תשובה. אתה לא רוצה לתת את התשובה, אתה צריך לתת... למה אתה לא רוצה לתת את התשובה? כי אתה בעצם מדבר על החסרונות של המוצר, נכון? עכשיו השאלה היא, מה לעשות במקרה כזה? מה לעשות? מה עושים במקרה כזה שאתה צריך לתת מידע ואתה לא רוצה לתת אותו? אבל אתה חייב לתת אותו. יש לו שתי אפשרויות. ואתה לא משקר, ואתה לא אמור לשקר. אני לא משקר. לא משקר. אני יכול להעצים את החיסרון בצורה חסרת פרופורציה, שזה יהיה כמו צחוק, ואני יכול להקטין. מה זה אומר? לדוגמה, אם יש סתם לדוגמה, יש לי נגיד מוצר ויש לו או חיסרון, או בדיוק הגעת לחיסרון. החיסרון הזה הוא כל כך רע, כאילו, מעצים את, כאילו, את החיסרון, כאילו, כמו שמישהו אומר איתך, בגעת בי? בטח שבגעתי באחים, חמישה בלונדיניות, עכשיו הייתי שם. סתם לא דוגמה, מעצים כאילו זה בצורה שכן בגעת. להפוך את זה לאבסורד, כאילו. כן, כן בגעת, אבל אתה מספר את האמת, אבל אתה מעצים את זה, כאילו, שזה ישמע לא כאילו, טוב, טוב, בסדר. תראה. או להקטין, כאילו, תראה, זאת אומרת. תראה, קודם כל, מה שאתה אומר זה נכון. אבל יש, המהות של מה שאמרת היא נכונה, המהות של מה שאמרת היא תקטין, תגרום לו לראות את זה כיותר קטן. עכשיו אני רוצה שאתה תשים לב גם אתה. נגיד שמישהו שואל אותך שאלה, והרבה פעמים אתה נותן תשובה שאתה לא רוצה לתת אותה. אבל אתה נותן את התשובה, יש הרבה מקרים כאלה במשך היום, שמישהו שואל שאלה ואתה נותן תשובה ולא בא לך לתת את התשובה, אתה חייב לתת אותה. עכשיו, מה שאני אומר זה כזה דבר, תשים לב, שכשאתה נותן תשובה שאתה לא רוצה לתת אותה, שאתה נותן אותה כמה שיותר קצר, ואתה מיד מעביר נושא למשהו שאתה רוצה להגיד אותו. אתה עושה את זה הרבה. אה? אתה עושה את זה הרבה. אתה מתכוון למה שאתה חושב שאני עושה. בסדר, עכשיו פה תסתכל, תראה. אני אתן לכם דוגמה. לדוגמה, נגיד שמישהו אומר לך, תגיד לי, הכנת את הדוחות? סתם, אבל נגיד, הכנת את הדוחות? אז זה מישהו שיגיד לו, לא, לא הכנתי את הדוחות. כי לא הספקתי ככה וככה, אבל ככה וככה וככה. זה נגיד מישהו שנכשל, במה הוא נכשל? וזה שהוא חזר פעמיים, וזה שהוא לא הכין את הדוחות. הכנת את הדוחות? לא. לא הכנתי את הדוחות. למה חזרת על זה פעמיים? הכנת את הדוחות? עוד לא, אבל. קודם כל, את המילה לפני המילה לא תוסיף עוד, עוד לא, כאילו שזה עוד מעט. ואפשר תלך לאבל. אפילו אני נותן לכם דוגמה, אני מחדד, אפילו להגיד לא. לא הכנתי? למה חזרת פעם על המילה לא? למה נתת לו תחושה של לא פעמיים? עכשיו נגיד מישהו מלך, תגיד לי, ונגיד שאחד על הדוחות. מישהו מלך, תגיד לי, אחד על הדוחות? אל תגיד לו, כן, הכנתי את הדוחות. תגיד לו, כן. הכנתי, כאילו, אל תגיד לו, כן. כאילו, זאת אומרת, בדבר הטוב, בדיוק. חיסוף פעמיים, החלשה בדיוק. לא, אבל זה לא פשוט לו פעם אחת. אני בא להגיד, אפילו ברמה של מילים, למה הוספת עוד מילה? למה היית צריך להוסיף? מילה, למה הוספת את המילה הזאת? במוח למה, אני אסביר לכם. כשאתה מעביר לבינם אינפורמציה, הוא נכנס לחוויה. ברגע שהוא שואל אותך שאלה ואתה נותן לו תשובה, עכשיו, בזמן שנתת לו את התשובה, סופרים את זה בשניות. תוך כמה שניות העברת לו את האינפורמציה. אם אמרת לו את האינפורמציה בחמש שניות, יכולת להגיד לו את זה בשנייה אחת, וזו אינפורמציה לא טובה, פישלת. ויצא להגיד, בשנייה אחת, למה בחמש שניות? ויכול להגיד במיל. אם יכולת להעביר את האינפורמציה במילה, למה עברת אותה בחמש מילים? אם אתה מעביר אינפורמציה שאתה לא רוצה להעביר אותה, אתה צריך לספור את המילים, לספור את האותיות. וגם רצוי מאוד לתחום את זה מקדימה בדבר טוב ומאחורה בדבר טוב. לעומת זאת, אם אתה מספר משהו טוב, ואתה יכול לספר את זה ב-20 שניות, למה סיפרת את זה ב-5 שניות? מה אתה מתקמצן? אתה בא למכור לו, אתה בא לשכנע אותו, תספר, תוסיף, תחזור, תפרשן, תבאר, תביא מילים נרדפות, תביא פירושים, תביא נימוקים, אפילו תסביר את עצמך לא טוב כדי להסביר את זה אחר כך עוד פעם יותר טוב. אל תסביר עכשיו את התשובה הנכונה, תסביר את התשובה העקומה, בשביל אחר כך להסביר את זה אותו לתשובה יותר טובה. אבל מה שאני אומר עכשיו, ואני אגיד עוד פעם, שכמה שמה שאני אומר עכשיו נראה פשוט וברור, בזמן אמת, אם אתה תשים לב שמישהו שואל אותך שאלה, אתה הרבה פעמים אתה מקשקש הרבה קשקושים, שאם אתה אומר אחר כך, רגע, למה אמרתי את זה בכלל? אני צריך להגיד משהו אחר. אפילו ברמה של מילים. למה חזרת פעמיים על המילה לא? או למה אמרת, אבל, אני צריך להגיד את זה אחרת. הבנו מה מהות התשובה. מהות התשובה היא כזאת, אם אתה צריך להעביר אינפורמציה שאתה לא רוצה להעביר אותה,
תצמצם אותה כמה שיותר. קודם כל, תצמצם אותה אפילו ברמת זמן, בשעון, כמה שפחות, איך אני יכול להעביר לו את זה בכמה שפחות מילים. אלא מה, שאם אתה לא שם לב לדיבור שלך, אז אתה מתחיל לקשקש, ואתה לא שם לב שאתה דופק את עצמך. אנשים מתחילים להתגונן. אתה מתחיל לזמר בחקירה. אוקיי, אבל אם אתה, כל מילה שאתה מוציא מהפה, אתה מודע אליה, אז אתה סופר את האותיות. אתה סופר, אתה אומר, רגע, זה פה אני יכול להסתבך, אני אספור את המילים, אני אגיד אותם בדיליי. פה זה, אני אתן את זה יותר באורך. אתה הבנת? מה אתה הבנת? זה כמו שעשית לנו פעם שיעור, להסתכל על מה שכתוב. נכון. נכון, נכון, נכון. זה שיעור טוב. מעניין. טוב.